הגמרא מספרת על, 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 על רבן גמליאל שיום אחד הוא בא לבית המדרש עצוב. שאלו אותו למה אתה עצוב, הוא אמר ראיתי אונייה שטובעת בים והיה שם צדיק גדול מרבי עקיבא. אחרי כמה ימים בא רבי עקיבא, שאל אותו רבן גמליאל איך ניצלת, ראיתי אותך טובע בים הגדול. אמר לו כל גל גדול שבא התכופפתי עד שהוא עבר. אותו דבר, מה רבי עקיבא מלמד אותנו? כל בעיה שבא אליך, כל צרה שבא אליך, אל תראה את הסוף של החיים. אלא מה תראה? תצא מזה, תתכופף, זה יעבור, אתה תעבור את זה. כל גליך ומשבריך עליי עברו, כל בעיה גדולה וקשה שבא אליך בחיים, אתה תעבור אותה. אם תיכנס למחשבה שאתה לא יכול לעבור אותה, אם תסתגר בראש שלך שאתה לא יכול לעבור אותה, אם תיכנס למערה, ולהיכנס למערה זה לא דווקא להיכנס לאיזה מכילה מתחת לאדמה, אלא להיכנס למערה זה גם בתוך הראש שלך למערה, שאתה נסגר בדיכאון בתוך הראש שלך. הדמיון מחליט, כועסים עליי, אני לא טוב, חושבים לא טוב, הכל סגור לי, לא מצליח בפרנסה, יש בעיות בבית, יש כך. אתה מתקבע במחשבה, נכנס למערה במחשבה, מתקרבל בשמחה, מתחבא בשמחה, נעלם מהכל ולא יודע לצאת להתמודד כנגד ההתמודדות שיש לך. שזה כלום, ההתמודדות היא רק בדמיון, אתה פורק את זה ברגע אחד, לא מצליח, לא מרוויח כסף, הכל סגור. כן, זה איזשהו מכשול, זה עובר. אבל ברגע שאתה מתקבע, הנה אני לא יכול פה, קשה לי, שם קשה לי, איך אני אעשה? סגרת את זה על עצמך. הבאת על עצמך את הבעיות, אדם שיושב וחושב, לא אוהבים אותי נגדי, ככה, ככה, קיבלת את זה במחשבה, נכנסת למערה, זהו, נגמר, אתה בתוך המערה, תצא מהמערה. ומתי שאדם נכנס למערה, הוא ייכנס לעוד מערה, ממערה למערה, ממערה למערה, וכך אדם מידרדר, מידרדר, מאבד את כל עולמו. ויש אנשים שהם מומחים להכניס אנשים למערות, ואדם צריך להיזהר תמיד להיות עם המחשבה פתוחה, לא ליפול לסיבובים ולמקומות המסוכנים שמכניסים אנשים למערות. כי אנשים, יש אנשים שהראש שלהם מאוד רגיש, ויש אנשים מומחים להכניס אנשים למערות, ומתחילים להכניס אנשים למערות, ואז אנשים מסתבכים בתוך המערות ומדרדרים אותם לאבדון. ואדם מחייך, הוא חושב הכל טוב, הוא לא יודע שהוא, בלי לשים לב ממערה למערה, ממערה למערה, והוא מאבד את החיים שלו, מאבד את הפרנסה, את החיים, את המעמד, את הכל, כי הוא מתחבא בתוך מערה. סוגרים אותו, מתחבא בתוך מערה. אדם צריך לצאת מהמערה. רבי עקיבא אומר, כל גל, כל מחשבה, כל דמיון שבא לפניי, התכופפתי עד שהוא עבר ועברתי אותו. אין בעיה, אז אדם בחיים ראה דברים לא טובים, שמע דברים לא טובים. מדי פעם יבוא אליך גם גלים של מחשבות לא טובות, של דמיונות. אל תשקע באותן מערות, תעבור אותן, תיתן להם לחלוף, תיתן להם להמשיך. אל תיתן לכלום להכניס אותך למערות. יש אנשים שהם מומחים, יושבים עם חברים, מכניסים אותם למערות. יש בעל ואישה שהרבה פעמים אחד ממנם הוא מומחה להכניס את השני למערות, וזו השליטה שלו להכניס את השני למערות. תשבור את המערות, אל תיכנס למערות. כי אם תיכנס למערות, הכל מתמוטט אצלך. ואדם צריך לדעת לשבור את המחיצות, לשבור את הדמיונות, לשבור את הדמיונות. הדמיונות האלה, הם סוגרים את החיים שלך. אין לך אומץ ללכת למבחן, כי זה דמיונות. אין לך אומץ לצאת לעבוד. איך תנסה לעבוד? למה אתה לא מנסה? איך שאמרנו אתמול, כמו שיש הכרה של הילדים, יש הכר שהדברים שלו בהכרות. הוא עושה את הכל הכר. הכרה, הוא לא עושה את זה בחיות. כי הוא שקוע, הוא נמצא בתוך מערה. הדמיונות שלו, החיים שלו סגורים בתוך מערה. הוא סגור בתוך מערה. הוא כולו סגור בתוך מערה. או בתוך איזה בית כנסת מתחבא. שהוא חושב, הוא קורא תהילים, הוא קורא איזה גמר, הוא לא יכול, אתה יכול לעשות יותר, תצא משם. אתה יכול לעשות הרבה יותר, תצא. מי מנצח? מי שעומד ושומר רק על הבית, או מי שתוקף את האויב? מי שיוצא ותוקף את האויב, הוא יותר מצליח. אדם שרק יושב ומחפש איך לסגור את החלון פה, ולשים רשת פה, ורשת פה, ורשת פה, זה לא חיים, אתה נמצא באיזה מערה, באיזה בית סוהר סגור. אדם חכם, תוקף את האויב בחוץ, מרחיק אותו, מפחיד אותו שלא יבוא אליו עוד פעם. אבל אדם שהוא פחדן, הוא יושב, בונה עוד מגדל ועוד מגדל, וסוגר על עצמו וסוגר על עצמו. זה לא טוב להתחבות במערה. תפסיק לפחד. תפסיק לפחד מדברים שהם ריקים שאין בהם כלום. תפסיק לחיות דברים שהם לא קיימים. תצא מהמערה, הוציאה ממסגר נפשי להודות לשמך. הקדוש ברוך הוא תוציא, זה מה שדוד המלך מתפלל. הוציאה ממסגר נפשי, הקדוש ברוך הוא תוציא אותי מהמסגר הזה של הנפש, שאני יכול להודות לך. כי המסגר הזה של הנפש הוא קשה ביותר. ואדם אם הוא לא פורץ את זה והוא יושב והוא לא פורץ את זה, הוא לא יוכל לפרוץ את זה לעולם.